מדובר כאן ככל הנראה בנהג מקצועי, שזה העיסוק שלו, נהג מסעי. אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים שמדובר בדרך של 2 קילומטרים. קצת קשה לקבל את הגרסה הזאת, אני חייב לומר לך, כי גם אם יש איזשהו תקר בגל, אתה יודע, לבלום, אפשר ולא לוקח 2 קילומטרים, ואנחנו רואים לפי אותו מסע הרסני שיש כאן בדרך, שפשוט עבר מנתיב לנתיב, וזה נראה כאילו הייתה כאן פגיעה מכוונת ממש ברכבים, ואני אומר זאת גם כן בזהירות המתבקשת. רחוב חיים בר לב, הציר שמוביל למרכז תל אביב, שמחבר אותה עם כביש 4, זה ציר עמוס מאוד, זה גם שכונת מגורים, וזה גם הציר שמחבר את דרום תל אביב, את שכונת התקווה, ואת השוק של התקווה, עם הרבה מאוד רכבי אספקה. הציר הזה הוא מאוד פקוק בבוקר, ורכב כבד, כמו המסעית שאנחנו רואים, היה יכול לגרום לנזק רב.